בקיצור, אומר לי, תקשיב, זה עולה כפליים ממה שאני אמרתי לך באתר. מה הקטע שלך, תומר? מה זה הגרביים הגבוהים האלה? מה זאת אומרת? זה במודה, זה הכי במודה שיש. לא שמתי לב, הם גבוהים בטירוף. גרביים למטה, אנרגיות ברצפה. גרביים גבוהות, אנרגיות גבוהות. אמרנו, חברים נפגשים, גרביים למטה. שותים שוואפס. שותים שוואפס, ברור שותים שוואפס. כמו בחתונמי. כמו בחתונמי. סיגריה. רסמים. סיגריות כל הזמן. לא אני, כאילו אתם. לא, אתה לא אומר. אני לא יודע אם זה לגמרי נכון. תקיע אותי, אני נשנתי. לא, מה פתאום, אני זמשם. אני לא יודע אם זה... כמו בחתונמי. זה לגמרי נכון. אתם מעשנים, שותים שוואפס. שותים שוואפס. וגרביים למטה. גרביים נמוכים. אבל לא תומר. שותים שוואפס, כן. לא תומר. מוריד עכשיו את הגרביים. לא מוריד את הגרביים. די כבר, לא מוריד את הגרביים. אני קם לך, אני מוריד לך את הגרביים. אתה יודע מה, אני אעלה אותם עוד. אני אעלה אותם עוד. גבוהות מדי, אתה לא יכול לעלות אותם עוד. אתה עכשיו על הגבול של להיות לא חבר. אני קם לך, תומר. גרביים גבוהות, אנרגיות גבוהות. די. אנחנו נפגשים, שותים. תשוואפס. נו. כמו בחתונמי. כמו בחתונמי. מה זה? מה זאת אומרת? קודם כל, תוריד את הטונים. מה אתה סך? תוריד את הגרביים שלך. מה אתה סך? תוריד את הגרביים שלך. עכשיו אלוף משלו השפה. תהיו ממני, ניב. אני אקש לך את השפם, אחי. אתה יודע שאתה שפם. אני לא רוצה ללכת לחתונמי. אתה כן תלך לחתונמי. כן, אתה תכיר קלה שאתה לא מכיר. למה אתה בוחר? למה אתה עושה עליי מניפולציות? אתה לא רואה מה אתה עושה לחבורה הזאת, תומר? תומר, פשוט תוריד את הגרביים. אתם רוצים שאני אוריד את הגרביים? אתם רוצים שאני אוריד את הגרביים? אוריד את הגרביים, תומר. אני אוריד את הגרביים. תומר, פשוט תוריד את הגרביים. אני אוריד את הגרביים, אני אראה לכם מה זה, אני אוריד את הגרביים, אני עכשיו אוריד את הגרביים, אני אוריד את הגרביים. אוריד את הפאקינג גרביים האלה. הנה, הט! ועוד ועוד. פאקינג זה זה היה? שרוצה ללחוץ לי את היד עכשיו. סבתא מרפסה, באה לטייל. יאללה, תאכלו מהחממה שלי. תאכל, תאכל בני, תאכל נחתי. יאללה, יאללה. סבתא תוריד לך את הצפנים. סבתא תוריד לך את הצפות. תוריד לך את הצפות. תומר, יש פה מכתב בשבילך. מה זה? תומר היקר, טקס חתונתך יערך ביום רביעי הבא. איך אתה מרגיש לגבי כל זה? הופתעת. אני האמת, אני בהלם, אני לא מאמין, אני... אבל לא חשבת שזה יקרה. לא חשבתי שזה יסתיים בחתונה, אני... או בחרנו לך, גברת. אני נכנסתי לתהליך הזה בסקפטיות, ואני... רגשות מעורבים. אמא ואבא התרגשו מאוד. ההורים ודאי ישמחו. ההורים? ההורים, תנסה. ההורים. אתה יודע, אנחנו נכין לך טוקסידו יפה. נעליים יפות. וואו, נעליים יפות. אתה יודע, בחתונה באים עם גרביים נמוכות. אוי. פרייד. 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 אוי. אוי לא. אוי לא. אוי לא. אוי לא. אוי לא. אוי לא. מזל טוב, אתה רשאי לנשק את הגרביים.